קבלו, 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 קבלו. זה הסצנריום שבניתי בסמארט-טינגס, וככה כל פעם שאני נכנס למטבח, האור שלי נדלק, התנור נכנס לפעולה, ואפילו המקרר מפעיל את השיר שאני אוהב. אני חיכיתי הכי הרבה לקינוח. והיום אני הולך להכין עוגת שוקולד צ'יפס ענקית, כזו שאם אתם מקצוענים מספיק, אתם אוכלים אותה רק עם כפית, ודקה אחרי שהיא יוצאת מהתנור. סליחה, רגע, אותה פה. היי, אחי. מה המצב? וואלה, סבבה, בדיוק פה מסיים את הארוחה, אני מכין לכם עוגיות משהו סוף הדרך. מה איתכם? וואלה, מאחרים. תוכל לארגן את הקישוטים? די, כפרה עליך, יש לי אבל עוגיה להכין. מה, בלונים? טוב, יאללה, נתחיל בבצק. בשביל הבצק שלנו צריך הרבה חמה, הרבה אהבה, הרבה סוכר. לחמה שלי אני מוסיף את הסוכרים, יש לי פה גם סוכר חום וגם סוכר לבן. ויחסית הרבה מלח, כדי שיהיה פה ניגודיות מגניבה. את כל זה אני מתחיל להקציף בזהירות. בזמן הזה אפשר לנפח בלונים להליקו. לקסם הבא אני צריך 2 ביצים. ועכשיו אני ממשיך במהירות בינונית עד שזה מתחבר. ועכשיו, כשיש לי כזה מין בצק שבור, אני מוסיף את האבקת אפייה ואליה את הקמח שלי בזהירות. עכשיו, רק במהירות מאוד נמוכה, אני מחבר ביניהם וזהו, אוקיי? בעזרת הגלקסי טאב S9 אולטרה מדהים והענק שלי, אני הולך להגדיר את הזמן הרצוי לעוגיות, send to oven, ועכשיו התנור שלי נכנס לפעולה. קחתי תבנית שאין בה שום דבר, אפילו לא תחתית, כמו שאתם רואים. אני הולך לשים פה את כל הבצק. אני לא משמן את התבנית בכוונה, יש פה מספיק שומן למי שלא שם לב למתכון. וואו, הם הולכים לעוף על הגודל הזה, הם לא ידעו מאיפה זה בא להם. העוגיה הזאת נכנסת עכשיו כמו שהיא, בלי שום תוספת ל-20 דקות ל-180 מעלות בתנור. אפייה ראשונית, ואחרי זה אנחנו הולכים לדחוף את כל השוקולדים והדברים המגניבים. הטיימר כבר מוכן. גאונות. אני כמעט בטוח שאני הבאתי לפה גם שוקולד. לוחץ פה על הכפתור ויכול לזהות ממש בקלות את השוקולד צ'יפס ששכחתי במקרר. מרשמלו, עוגיות סנדוויץ', אוכמניות, קורנפלקס ושוקולד צ'יפס. אפשר חמת בוטנים, שוקולד מריר, חלב, מה שבא לכם. וואו. טוב, מדליק את התנור לעוד 10 דקות בדיוק. איזה ריח יש פה במטבח, אימא'לה! וואו.